טוב, בעזרת השם נלמד היום קטע מפרי צדיק, פרשת משפטים, אוי זיין, ועבדתם את השם אלוקיכם. ציינו פה שהיום חובבי שבט, שזה גם היורצייט של הקוצקר, והיורצייט של רב לייבל אייגר, זה גם היום הולדת של רב צודק. נולד בחובבי שבט תוף קוף פי זיין. נראה לי, תוף קוף פי זיין, זה משהו כזה, תוף קוף פי גימל? בכל מקרה, זה היה יום הולדת, בחובי שבט ודאי, נולד רב צודק, נולד רב צודק, הגיוני יותר של תוף קוף פי ג', כן, כי הוא הגיע לאישביצה בתוף ריש ג', זאת אומרת שהוא היה בן 20. אבל, או שיש על זה ויכוח, האמת צריך לחפש בספרי התולדות, מתי בדיוק הוא נולד. אבל בכל אופן, אבל מציינים שזה היה בחובי שבט. אפשר באמת לדבר על תולדות החיים שלו בהרחבה, ולא נעשה את זה כרגע. אבל נלמד משהו מתוירוסוי, זה ודאי לזכותו, עד כמה שיש יום הולדת באופן כללי. דרך אגב, יש ביטוי מעניין שבאחד ה... זה נראה לי בדרשורים, על אישביצה, הוא מתאר מהביזיינקב, זאת אומרת מהחיידר הזה של אישביצה, הוא מתאר את היחס ליום הולדת. אז הוא מתאר שם ש... כותב הספר, כשהוא היה... הוא נכד של הביזיינקב. והוא הגיע בזמנו, היה לו יום אחד יום הולדת, כשהילד היה לו יום הולדת, אז ביום של יום הולדת הוא הלך להגיש לביסיינקב את האוכל, לארוחת צהריים או ארוחת ערב שהם מגישים לו, אז הוא הלך להגיש לו את האוכל, לכבוד זה שיש לו יום הולדת, כאילו תזכור את זה, לקבל ברוכה מהסבא. אז הביסיינקב מאישביצה אמר לו שהיום הולדת זה כי נסוסני ואתה שליחייני. זה בעצם התחושה של יום הולדת זה כי נסוסני ואתה שליחייני. לא מבואר שם מה ביאור הדברים, אבל לכאורה הנקודה היא ש... מה זה כי נסתני ותשליחייני? כאילו הקדוש ברוך הוא הרים אותי, הגביע אותי גבוה, ואז זה נראה שבתשליחייני. זאת אומרת, התחושה של יום הולדת זה מצד אחד יש פה תחושה של עידו אל הקדוש ברוך הוא, כן, אל ברוך השם, עוד שנה של חיים, שהקדוש ברוך הוא נתן חיים, ויש פה הרבה דברים שכבר נאמרו באמת על המעלה של יום הולדת. מה שיש במעלה הזאת. אבל המחשבה על יום הולדת גורמת גם לבן אדם תחושה של, תראה, באתי לעולם בניסים גלויים. הקדוש ברוך הוא הביא אותי לעולם, הוא שינה את דרך הטבע, הוא שינה את חוקי הטבע. זאת אומרת, זה קורה המון, אז אנחנו כבר קוראים לזה טבע, אבל לידה זה הרי דבר שהוא פלא עצום. שהוא פלא עצום, שאיך שמה שצריך להיפתח נפתח בדיוק בזמן שהוא צריך להיפתח, ומה שצריך להיסתם נסתם בדיוק ברגע שאמור להיסתם. כל תהליך הלידה הוא תהליך שמלווה בקינסוסני. הקדוש ברוך הוא פשוט מראה את החשיבות של הילד הזה לעולם. יש סטיקר כזה שחלק ליום הולדת. היום הוא היום שבו הקדוש ברוך הוא הכריז שהעולם בלי... מוישה לא יכול להמשיך, נכון? יש כזה סטיקר. היום זה היום שבו הקדוש ברוך הוא הכריז שבלי יוסי העולם לא יכול להתקיים, זהו. והאמת היא שזה נשמע סטיקר חמוד כזה, אבל האמת היא שזה פשוט נכון. הקדוש ברוך הוא לא הביא אותך לעולם בחינם. הקדוש ברוך הוא לא הביא לעולם אף אחד בחינם. אם הקדוש ברוך הוא הביא את הנפש הזאת לעולם ברגע הזה, זה אומר שתיקון האוילום, תיקון האוילום הגדול, לא יכול לקרות בלי הנפש הזאת שתהיה פה בעולם בזמן הזה ותעשה את מה שהיא צריכה להשלים. לא יבורו הקדוש ברוך הוא דובר לבטולו. לא ברא הקדוש ברוך הוא דבר אחד שהוא מיותר, שהוא לבטלה. ולכן עצם המציאות של לידה היא גילוי נפלא שהבן אדם הזה הוא יקר מכל יקר. והמקום שלו, המשבצת שלו בבריאה לא יכולה להתמלאות על ידי אף אחד אחר בשום מצב אחר, אלא רק אך ורק על ידך. רק על ידך. אתה היחיד שיכול לעשות את זה. כל עיני כל ישראל, עיני כל הבריאה נשואות אליך שתעשה את זה. ושווה לקדוש ברוך הוא לשנות את הטבע ולעשות ניסים גלויים של להביא אותך לעולם. תראה כמה אתה חשוב. כי נסתני. כשאדם מתבונן בדבר הזה הוא רואה, תראה מה אני, תראה מי אני, תראה מה הנשמה שלי. אבל מה? אנחנו הרי לא מרגישים את זה ביום יום. ולאורך החיים אנחנו לא רואים את הגילוי הזה. אז מה ההרגשה? כי נסתני, אבל בתשליחייני. זאת אומרת, אחרי שהרמת אותי גבוה גבוה, אז השלחת אותי. מה זה השלחה? זריקה זה כשאני זורק משהו שהוא יגיע בדיוק לשם. מטרה להגיע לשם. השלחה זה בעצם אני זורק שלא אכפת לי לאיפה זה יגיע. זה נקרא השלחה. זה הצורה, ההבדל בלשון הקודש, בין זריקה להשלחה זה ההבדל הזה. אבא שלי יש המון הוכחות ליסוד הזה של זריקה והשלחה, והישליחס מורעוסי בנצוסו. תמיד יש, כשיש זריקס אדם, זריקה זה, אני צריך שאדם יגיע אל המזבח. אם הוא לא יגיע אל המזבח, זה פסול. זאת אומרת, לא ההשלכה שלי, אבל לעומת זאת שיש את הפסוקים על השלכה, זה להגיע למקום שבו הוא מחוץ לטווח הראייה. אותו דבר גם כן, וישליחו אותו הבורה. כן, זורקים את יוסף לתוך הבור, וישליחו אותו הבורה. מה זה לתוך הבור?
אומרים חזן שזה היה למעלה מ-20 אמו, כאילו יותר מ-20 אמו, זאת אומרת, כתוב מפורש, אבל ככה מפרשים את זה, שזה היה יותר מ-20 אמו. למה? מקום שאין העין שולטת. זאת אומרת, אני לא זורק שזה יגיע למקום מסוים, אני זורק למקום שהוא מחוץ לטווח הראייה שלי. זו, משליך, משליך, משליך. השלכה. בסדר? זה המשמעות של השלכה. לכן, תמיד יש את הקשר הזה בין הדברים. יש תיחס מורוסה בין היצורסו, יש הרבה פעמים השלכה. דרך אגב, גם בגזרה שאתה רואה שם, כן? עם ישראל נמצאים בארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא. וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. למה זה השלכה אל ארץ אחרת? מחוץ לטווח הראייה. לא משנה לאן יפלו. חסר משמעות. לאן יפלו. התחושה של יום הולדת, זה כשאדם נזכר בתהליך הלידה שלו, זה כי נסוסני ואתה שליחני. הרמת אותי, הבאת אותי לעולם בגילוי נפלא כמה החשיבות שלי. ואתה שליחני, ואחר כך התחושה היא ואתה שליחני, אני לא נמצא היום במציאות, במצב שאני רואה בבירור את חשיבות המקום שלי בעולם, את הניסים הגלויים שמלווים אותי, סוללים לי את הדרך. כי נסוסני ואתה שליחני. זה בחלק מהתחושה של יום הולדת. עוד פעם. זה רק אומר שלדעת ולהאמין שאין פה השלכה, אלא יש פה זריקה. זאת אומרת, גם אם זאת זריקה, יש פה זריקה, והקדוש ברוך הוא נתן לי תפקיד, והמציאות הזאת שאני קיים פה בעולם, היא בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר, וגם לא רק לידה של לפני כמה שנים שנולדתי, זה הדבר המשמעותי, אלא גם היום, כשהדברים קורים, יש להם משמעות. טוב, בואו נתמקד במה שאנחנו רוצים ללמוד מהפרשה שלנו. זה מיימר של רב צודק, יש בזה גם דברים שמשלימים את מה שרב צודק אומר מטוי רואיר של הבעל התניה. נתחיל ללמוד את הדברים ונקווה שיהיה... ועבדתם את השם אלוהיכם ובירכס לחמך ואס מימך ואסירו ישימך לא מקרבך. אומר השאלה שכבר הזכרנו, בנחסם סויפר הוא כבר מדבר על זה, ועבדתם את השם אלוהיכם בלשון רבים, וברך את לחמך ואת מימך בלשון יחיד. אומר למה? כי אבוי דה שבלב זהו תפילה, נכון? וכמו שהרמב״ם לומד באמת מהפסוק הזה את העניין של תפילה, הוא אומר, וכן קריאת שמע, גם קריאת שמע, שהוא עניין קבולס אויל מלכוס שמיים בלב כל נפש מישראל. הוא אומר, קריאה שמע זה בעצם דבר פרטי, שכל יהודי ויהודי מקבל על עצמו, אבוי דה שם, מקבל על עצמו קריאה שמע. הוא אומר שכל אחד יש לו עניין ודרך באבוי דה בפני עצמו. כל אחד יש לו את העבודה שלו. כל אחד יש לו קבול עשוין מלכו שמיים מיוחדת שלו. כל אחד יש לו את התפילה שלו. אין מקום באמת להשוות בתפילה. עוד פעם, אולי נוסח חיצוני כללי, כולנו אומרים אותו דבר, וגם הנוסח של קריאה שמע, שקבלת עול מלכותו יתברך, הוא אותו דבר. אבל זה כמים לים מכסים. גם המים שנראים לים מכסים, זה נראה שכולם פלטה, אחד אותו גובה. אבל האמת היא, אתה יודע מה יש שם? יש מקומות שזה כמה מילימטרים, ויש מקומות שזה 11 קילומטר, באוקיינוס האטלנטי שם, כן? ויש מקומות אדירים. יש מקומות שזה הרים וגבעות. ההבדלים עצומים, למרות שזה נראה מלמעלה אותו דבר. תפילה היא כמו ים. קריאה שמע, שזה קבול עשוין מלכו שמיים, זה כמו ים. נראה מלמעלה, כולם אומרים את אותו טקסט. כולם אומרים את אותה מילים. עבודה פנימית משתנה לפי המצב של האדם. יש הרים וגבעות. נהרות תת-מימיים, אל תשאל מה הולך שם. עולמות שלמים יש במאמץ הפנימי של האדם, באבוידה הפנימית של האדם, בקבול עשוין מלכו שמיים של הבן אדם. כל אחד מקבל על מלכו שמיים על מציאות אחרת, על אדם אחר, עם עבר אחר, עם משפחה אחרת, עם מציאות חיים שונה, נכון? אז זה שונה לגמרי. ולכן זה נקרא בלושן רבים. כי כל אחד ואחד עושה משהו אחר. ועבדתם, כל עם ישראל, כולכם תעבדו. איך? כל אחד בדרך שלו. אי אפשר לכלול את זה ולהגיד את זה בלשון יחיד. זה לא בלשון יחיד, כי זה כל אחד אבוידה משל עצמו, שכל אחד יש לו עניין ודרך באבוידה בפני עצמו. לכן נאמר לושן אבוידה שבלב בלשון רבים. אתה בדרך שלך, הוא בדרך שלו, הוא בדרך שלו, כל אחד בדרך של עצמו. כל אחד עובד את השם וכל אחד מקבל על עצמו אלו מלכו שמיים בדרך שלו, לפי מצב החיים שלו. אמנם, כאשר נתייחדו כל הנפשות בתכליס כוונס אבוידוס לשמו יסבורך, ברגע שבאמת כולם עושים לשם שמיים, עובדים את השם, זוכים בהשפוע אז דברי תוירו כולם כאחד. מגיע שפע שיורד על כל עם ישראל, ועל זה נאמר, ובירך אסלח מחו ואסמי מחו, יורד השפע לחמחו ממחו, בלשון יחיד, שכולם כאחד יתברכו. במה? בלחם ומים. מה זה לחם ומים? בהשפעה התירה שבכסב ותירה שבעל פה, שנקראו בשם לחם ומים, כמו שנאמר, לכו לחמו בלחמי, ושסו ביין מסוכתי, נהמה,
דאוירייס זה דבכסב, ויינה דאוירייס זה דבעל פה, הלחם של דרש בכסב ויין של דרש בעל פה. ולמעשה, היסוד הזה שהוא אומר פה שיין, ולמעשה הוא מדבר על מים, נמצא בעוד מקום רב צודק, נראה לי בשקול עם אויס א' של מכסב יד, בפריצה לי גם הוא מעריך בלהוכיח את הנקודה הזאת, שכשהוא מדבר על יין ומים זה בעצם אותו יסוד, זה אותו דבר, אבל זה נמצא בכמה מקום רב צודק שהוא מסביר שהלחם ומים זה גם לחם ויין, זה אותו דבר, אז הוא אומר ויין את דרייס בעל פה, ואז יש לך תרש בכסב ותרש בעל פה לחם ומים, והוא על דרך, דרך אגב, אם אתה מדבר על תרש בעל פה ודאי שתרש בעל פה קשור למים, כמו שראינו ב... אפטרה של ואירו, המאמר בפריצדיק, נכון? של מים זה טייבה, וכוח הטייבה זה כוח המידו דוי רייסה, חדווסה דוי רייסה, חשקסה טוירה, שזה הכוח הזה של טייבס, של מים, שמתגלה בתרש שבעל פה. והוא על דרך שאמרו, היויצר יחד ליבום, אומרת הגמור בראשון הדף יתחס עמד א', אילי מדברינו לכולי אלמה, שברא לכל העולם, ומייחד ליבי הוא בעד דוד, ומייחד את ליבם יחד, ואוקו חזינה דלב אוכרו, הרי אנחנו רואים שזה לא ככה. היינו, מסביר רב צודק, הלא אנחנו רואים שיש פירוד לבבות בנפושת ישראל ואין דעתם של אחד שווה לחברו, נכון? אם אתה תגיד שהיוצר יחד ליבם, הוא יצר את כולם לב כאחד, לא יכול להיות, אתה רואה שאין דעת של אחד שווה לחברו, כל אחד יש לו את הדעה שלו, את המציאות שלו, את הלב שלו, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות, איך אמר הקוצקר? וכמו שאין לך טענות על זה שפרצופו שונה, כך לא יהיה לך טענות על זה שדעתו שונה. הוא אומר אלו לב, אוכי כאומר, היויצר רואה יחד ליבום. אומר, כך אומר את הגמורה שם, שהיויצר רואה, הקדוש ברוך הוא רואה יחד את ליבם, המבין לכל מעשיהם. דהיינו, בזמן שהכוונה של כל אחד הוא שיהיה היויצר רואה, מה הכוונה? מה הכוונה של האדם שיהיה היויצר רואה? שהוא, שיזכה על ידי עבודתו, האדם רוצה שעל ידי עבודת השם שלו, להופיע בליבו השגוחס השם יזבורך. הוא רוצה שיופיע, יאיר עליו, השגוח זה השם יזבורך. אז באמת יחד ליבום. מה זה יחד ליבום? הלב מתייחד. ייחד לב. הלב מתייחד שעל ידי זה נסייחד ליבאיו כחודה. הלב נהיה אחד אל השם יזבורך כאחוד. וממילא, ואסירו ישימך לא מקרבךו, הקדוש ברוך הוא יסיר מאיתנו את היצרורה, שהוא עושה את המחלות, היצרורה, או ישימך לא מקרבנו. לא ישיה, משקה לו, ועקורו בארצךו. אס מספר יומך אמר לי, מה זה לא יסיע משקל והקורו בארצך? אז בוא נראה דבר ראשון, אתה לא שולך בצודק. אומר, הקורו הוא מי שאינו נקלט בליבו שום התפעלות מהקדושה. הוא עקר, הוא לא מוליד, הוא לא, אין לו אין בו תכונת חיים. כי עניין שדור שהוא בחוירס ממדלת ומדבייס, הגמור אומרת שם, לא יסיע משקל והקורו בארצך, הוא הקורו שלא תהיה תפילתך עקורה לפני המקום. זאת אומרת, יש תפילה שהיא עקרה. מה הכוונה תפילה שהיא עקרה? שהיא לא מצמיחה פירות. דהיינו שאינו אויסו פיירויס. אז יש באמת מצב שהאדם, הלב שלו עקר, מה הכוונה? הלב שלו לא מצמיח פירות, לא נקלט לו בלב שום התפעלות מהקדושה. אתה יכול להכניס שם זרעים, הם יקברו שם, הם לא יצמחו. זה קבר אחד גדול, הלב שלו. במקום שדברים ייכנסו וישפיעו ויצמיחו ויהיה... הבאים ישרש יעקב, יציץ ופרח ישראל ומלאו פני תבל תנובה, אז הכל נקבר שם. זה עקרה. והדבר השני זה משקה לו. מה זה משקלה? מה זה משקלה? בפשט. משקל את ילדים, השם ישמור. היינו, הוא גם אם נקלט לפעמים בליבו, הוא רק לשעה ומיד חולפת ועוברת מאיתו. והוא כדוגמה מפלס נפולים. זה מפלס נפולים, זאת אומרת, זה נקלט, אבל זה לא מצליח להחזיק. אס מספר יומך הוא המעלה. הדברים, האורות, הקדושה, הייחוד לב, הייחד לב, ייקלט בלב, ויתחיל לצמוח, ויחזיק מעמד, זה יהיה מתקיום. זה יהיה עם קיום, עם חוזק, עם הצלחה. מספר ימיך המעלה, כי כל נפש מישראל, מספר ימי חייו קצובים, לפי עבודתו בקדושה. וצריך להיזהר שלא יחסר אף יום אחד ממידת ימיו. כמו שנאמר על אברום אבינו, ואברום זוקים בו ביומים. היינו שבא לעולם הבא שלם, עם כל ימיו בקדושה. ועל זה בא הבטחת השם יזבורך, שגם אם האדם קלקל וחיסר ממידת ימיו, עם כל זה, אם ישים אל ליבו מעתה, מעכשיו, לכנוס בעבודות זו יזבורך, ועבדתם את השם אלוהיכם, הוא ייכנס לפי המצב שלו בעבודה, לפי העבודה שלו, לא העבודה של הצדיקים, העבודה שלו, לפי המצב שלו, לפי הפעולות שלו, לפי התכונות שלו, הוא יתחיל לעבוד את השם, הוא לא ממורד ליבה, והוא לא ממורד עיינין, הוא לא ממורד מויכין, הוא לא הפה של הצדיקים, אבל יש לו זרת שמאלית של הרגל, גם יש מקום בעבודת השם, ושם הוא עושה את העבודת השם שלו. אז זה ישלים וימלא לו השם יסבורך את מספר ימיו החסרים לו, וזהו אס מספר יומך
עמלי, אני אמלא לך גם את כל הימים שחסרים לך. אם אתה תעשה את האבוידה שלך, לפי הפרטים שלך, לא יהיה משקי לו והקורו. זה לא יהיה הכרה, הכרה שלא נקלט, ולא משקי לו שנופל. זה יתפס, זה ייכנס, ואפילו איזה מספר יום מחו שחסרת, עמלי. בתור אויר, האלטר רבה מדבר על הלא יסיע משקי לו והקורו, הוא כותב שם ככה, הנה מודה הזויס. כל אחד יודע, כי יש למעלה בחינס ארץ החיים. שממנה נשפח חיים ומזון לכלולוס נשמויס ישראל. זאת אומרת, יש חיים ומזון גשמיים שצומחים מהארץ התחתונה, ויש חיים ומזון רוחניים שצומחים מהארץ העליונה. מה זה, מה הם החיים ומזון הרוחניים שנמצא לכלולוס נשמויס ישראל, נמשך לעם ישראל? לאהב אוהס השם, לאסיס כל מצווה איסו, ואשר יעשה איסו מאודם וחי בוהם. איזה חי? חיים אמיתיים, כן? לחיות חיים אמיתיים. דוגמס, ארץ על זו התחתוינו הגשמית, כמו הארץ הזאת, שמצמחת כל מיני מגדים, להחיות בהם נפש כל חי, חיים גשמיים, נכון? הארץ מוציאה, פירות, ירקות, לחם. ברוך השם, לא חסר עולם שלם, מלא מגדים, דברים טובים ומתוקים. כן, מגודים טנטיק, מהדברים נתוקים, להחיז בהם נפש כל חוי, להחיות את האדם, לתת חיים גשמיים. וזולתה, וזולתה, בלי הארץ התחתונה, אין קיום וחיות לכל הדרים עליה. זאת אומרת, אין קיום וחיות לעולם בלי הארץ שתוציא פירות, ירקות, אוכל, יבול. כי לא יועיל הון ועושר וזהב וכסף אם לא יהיה צמח האדמה, חס ושולם. נכון? המשל שכותב המהרש"א בבאסר דף תזיין. המהרש"א כותב שם אוהב כסף, לא יסבע כסף. אז הגמרא אומרת, מה זה אוהב כסף, לא יסבע כסף, אוהב מצוות, לא יסבע מצוות, ושזה מוישה רבינו שרוצה לעשות עוד מצווס. המהרש"א אומר, אבל בפשט, מה הכוונה אוהב כסף, לא יסבע כסף? משל, למה הדבר דומה? זה אדם שיום אחד בא אליו מלאך או משהו והציע לו ברכה, מה אתה רוצה? הוא אומר לה, אני רוצה שכל מה שאני נוגע בו יהפוך להיות כסף. ואז וואו, איך שהוא מתלהב, נוגע בשולחן, נהיה כסף, נוגע בספסל, נהיה כסף, נוגע בקוס, נהיה כסף, נוגע, כל נהיה כסף. אז הוא רעב, הוא הולך, תופס תפוח, נהיה תפוח כסף. נהיה תפוח זהב, אוכל תפוז, אבל נהיה תפוח כסף. אני לא לוקח זה, נהיה כסף. נוגע בקוס, נהיה כסף. לחם, נהיה כסף. אומר המהרש"א, בסוף הוא נהיה מאומת מרעב. אוהב כסף, לא יסבע כסף. אומר הבעל התניא, אומר הבעל התניא, לא יועיל הון ועושר, זהב וכסף, אם לא יצא מח האדמה חס ושולם. לא יצא מח האדמה חס ושולם. אומר כך, אומר אותו דבר גם החיות הרוחני. כל חיות הרוחני הנמשך לאדם, לתוירו ולעבוידו, הכל הוא על ידי ארץ החיים העליון. יש את הארץ התחתונה, שהיא נותנת את הלחיס בנפש כל חוי, את היבול, ויש את ארץ החיים העליונה, כמו שכתוב, בארציס החיים. לארץ החיים, ונקרא בשם ארץ, כי כמו ארץ על הזו הגשמית, אין כוח צמיחתה מצד עצמה. נכון? הארץ לא מצמיחה לבד, אלא מצד, מהזריעה וכוח הצומח אשר ניתן, בא להיות ממנה ועל ידה, ממנה ועל ידה, נגדל ונצנח כל הזרעים שבתוכה. זאת אומרת, יש זרעים, והזרעים האלה צומחים. אם תשתול סלרי, לא יצמח לך כרוב, ואם תשתול גזר, אתה לא תוציא כל אורבי, אין מה לעשות. נכון? מה שתשתול, מה שזרעת, זה מה שתקצור. מה שעשית, מה שנטעת, זה מה שתאכל. הכל תלוי בסופו של דבר במה שהבן אדם שותל. וכוח האדמה זה כוח עצום, אבל מה שאתה זורע בו. כך החיים הרוחניים. כך החיים הרוחניים. הנמשכים ונשפעים מארץ החיים, הם נמשכים ממקור וחיי החיים ברוך הוא. הם נמשכים מהקדוש ברוך הוא השפע. כי הוא הנותן כוח בארץ להוציא צמחה, אך זאת עבודת האדם. לחרוש ולזרוע בה, ומה שתזרע, זה מה שתקצור. בשפע גדול, בכפל כפליים, אתה תשים גרגיר אחד קטן ויצנח לך כמויות, אבל מה שתזרע, זה מה שתקצור. אומר הבעל התניא, וזאת ישים האדם אל ליבו, זה האדם צריך לשים לב ולשים אל הלב, וידע נאמנה ולדעת את זה, ויאמין באמונו שלימו, ולהאמין בדבר הזה באמונה שלימה, כי כל אהבה ויראה נמשכים אליו, כל דבר, כל האהבה שהאדם נמשך לו האהבה, או כל יראה שמיים שיש לבן האדם, הוא מטס אלוהיקים, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. שנותן כוח הצומח באורץ העליונה, הוא נתן את הכוח הצומח בארץ העליונה, להצמיח אהבת השם, וירעוסו ילפונוב, שיהיה לבן אדם יראת השם על הפנים, ושיהיה לבן אדם אהבת השם, ואינם נמשכים מכוח האדם העובד עצמו. ואינם נמשכים מכוח האדם העובד עצמו, זה לא מגיע ממך. ואומר, וזה צריך להאמין באמונה שלמה, צריך לאדם לשים אליבו וידע נאמנה. נעידה נאמנה, שאין לבן אדם כוח מצד עצמו. דרך אגב, היסוד הזה
נמצא בחסידות של ספרים, באיש ביצה ודאי, זה נמצא בכמויות, הרעיון הזה שגם אהבת השם וגם העירת השם, הכל מגיע מהקדוש ברוך הוא, ואין שום דבר שהאדם עושה, וטוב, באיש ביצה זה אפילו קצת יותר קיצוני, שאפילו הווירס שהאדם נכשל בהם, גם הם חלק מתוכנית כוללת, והרעיון הזה נמצא גם בספסמס, בליקוטים לחודש אלול, במכתב, הוא גם כותב שם את הרעיון הזה, וזה יותר בפוילי של ספרים, נמצא הרעיון יותר בצורה הקיצונית שלו. אבל את מה שהוא כותב פה, זה גם נמצא ברבה של הבעל התניא. מי הרבה של הבעל התניא? רב מנדל מויטבסק, הפרי אורץ. הפרי אורץ בפרשת שופטים, יש לו מאמר נפלא על זה, על אמונס אוימן. אמונס אוימן זה שאין לאדם חלק באמונה, עד שהוא יודע שכל האמונה שיש לו היא גם מהקדוש ברוך הוא, והעיר השומיים שיש לו היא גם מהקדוש ברוך הוא. רגע, מה עם הכל בידי שמיים חוץ מעיר השומיים? אז הפרי אורץ כבר שואל, מה עם הכל בידי שמיים חוץ מעיר השמיים? אומר לא, הרצון של הבן אדם שיהיה לו עיר השמיים, זה תלוי בבן אדם. ואיך שמדייק את זה חסם סופר? חסם סופר מדייק את זה, מי ייתן והיה לבבם זה להירא אותי כל הימים? אומר, מי ייתן ויראו אותי כל הימים? לא כתוב. מי ייתן והיה לבבם זה להירא להם? כי עיר השמיים מקבלים משמיים, אבל את הרצון לעיר השמיים תלוי בבן אדם. ומה זה? הספסמס אומר את זה גם אותו מכתב שציינו, כן, בליקוטים לחודש אלול, אז בליקוטים חודש אלול, במכתב שם, הוא כותב שם מפורש. אז מה נשאר לבן אדם לעשות? הרי בסופו של דבר הכל נקבע משמיים, כל מה שקורה הכל נקבע משמיים, זה מכתב מהשנים המאוד צעירות שלו. נראה לי. אבל בכל מקרה הוא אומר שם, הוא אומר שהוא כותב את זה מאוד בקיצור, כן? אבל הוא אומר מה? הרצון של האדם. הרצון של האדם, הרצון של האדם להתקרב, הרצון של בן אדם לעשות את מה שנכון, זה תלוי בידיים של האדם, זה נמצא אצלו. אומר, אבל מה קורה פה? אומר, זה צריך לאדם לדעת, לא שימה ליבוי, וידע נאמונו, וימים באמונו שלימו, כי כל האהבה ועירה נמשוך עם אלו, ומה תעשה לו הקים? אומר, כשאין עבודתו על דרך זה ובחינה זו, רק שרוצה לאחוז במידס האהבה ועירה ליועסו ויורי, אומר, בן אדם לא רוצה, קבל משם, הוא רוצה להיות. אומר, הנה היא לא תצלח בידו. הוא לעולם לא יוליד שום אהבה ויראה אמיתיים. אומר, כשבן אדם חושב עוד לבד, הוא עושה לבד, לא יוליד שום דבר. כי אם דמיונות שווא. רק דמיונס, רק דמיונות שווא. שהוא דבר שאין לו קיום אלא לפישו. ואומר, הבחינה הזאת נקראת, וניקרס בחינה זו, משקי לו ועקורו. משקי לו זה שהיא יולדת וקוברת, והקורו היינו שאינה יולדת האב ועיר הכלל, וזהו לא יסיה משקי לו והקורו בארצךו. כי אתה יודע למה זה נהיה משקי לו והקורו? אתה יודע למה סיבת היות בחינות אילו משקי לו והקורו? נו, מחמת כי הם בארצךו ואינם בוים מארץ העליונה. ברגע שבן אדם חושב שהוא עושה לבד, והוא מסדר לבד, והוא לומד מוסר, אז הוא מחזק את עצמו באמונה, והוא לומד חסידס, אז הוא מחזק את עצמו באהבה, הוא עושה, ברגע שהוא העושה, אז לא יסיע משקי לו והקורו בארצךו. זה לא נתפס, וזה לא מחזיק, ושום דבר. ברגע שבן אדם עושה את האבוידה שלו, וזורע, ויודע שהקדוש ברוך הוא הנותן, וזה לא נמשך מכוי אחד ומעבד עצמוי, וזה לא דמיונות שווא, ולא דבר שאין לו קיום, אז הופך להיות לקבל באמת משמיים מה תעשה לו הקים, שהקדוש ברוך הוא נותן לו באמת את כוח האהבה וכוח הירא, וכמו שרב צודיק אומר, שזה אין משקי לו והקורו, אלא ההפך, מגיע השפע של תוירה, תוירה שבכסב ותוירה שבעל פה, שנכנס ונקלט בלב, איספלוס הקדושה, איספלוס נקלט בלב, וזה לא רק לפישו, מיד חולפת ועוברת, כמו כדוגמה שם הפלס נפולים, אלא זה נכנס ללב, ואז האדם זוכה גם את מספר יומך או המלא, שגם משהו קלקל וחיסר, הקדוש ברוך הוא משלים לו באמת, אס מספר יומך או המלא. אס מספר יומך או המלא גם מתחבר טוב לעניין של יום הולדת, כן? שאדם משלים את שנותיו, שהוא צריך להיות בו ביומים, וכל הימים מהיום שהוא נולד, עד היום שהוא נפטר, למלאות את הימים, ולרומם אותם, ולנסה אותם, במטס הלויקים שהקדוש ברוך הוא נותן לו, ולהתחזק בעניין הזה באמונה סוימן. השם יסבורך יעזרינו.